בוקר טוב. אז אנחנו היום ממשיכים בעזרת השם בלימוד שלנו בספר הכוזרי, ואנחנו באמצע, ממש התחלנו למעשה פעם שעברה, את השיחה עם החבר. כן, אנחנו נמצאים בדף י. בסדר? נתחיל עכשיו את י' פסקה י"ט. אז אם נזכיר את מה שראינו בפעם שעברה, ראינו מה? ראינו תחילת המפגש עם החבר. תחילת המפגש עם החבר, עם החכם היהודי, הותירה את המלך משתומם. למה? כי מה המלך ציפה כשהוא שאל את היהודי לאמונתו? שספר איתו, שספר לו כמה הקדוש ברוך הוא גדול, כמה הוא בורא את העולם, באיזה חוכמה אדירה יש לו בבריאה של הטבע. ועם זאת, החבר בכלל לא דיבר על גדולת השם שמתגלית בטבע, אלא על גדולת השם שמתגלית בעם ישראל. כי יש כמה גילויים של הקדוש ברוך הוא בעולם, כן? אם העולם זה אומנות והקדוש ברוך הוא האומן, יש כמה דרכים לדעת שהאומנות הזאת היא של האומן הזה. אז כל הגילויים הם גילויים שלו, כן? נחזור לדוגמה שנתנו, אלא סיור בבית של אותו צייר מפורסם, אני יכול לזהות שזה אותו צייר לפי דברים מאוד גדולים וברורים. הנה, הציורים שלו תלויים פה על הקיר. יש פה... אני יודע מה, כל הבית מלא צבעים ומקרולים, ויש פה עמדה לציור ומעמד כזה והכל. כנראה שזה הבית של הצייר הזה. זו דרך אחת שהיא הרבה יותר הגיונית, כן? יש דרכים פחות הגיוניות להגיד, תראה איך הוא מסדר את הסלון שלו. זה בטח בית של צייר. זה לא מחייב, כן? אתה נמצאת משהו מאוד מאוד כללי. כשאנחנו מדברים על הטבע, אתה רוצה להגיד כמה הקדוש ברוך הוא גדול? זה נכון שהקדוש ברוך הוא מתגלה דרך הטבע, אבל... הטבע הוא גם אחד החוקים שמחזיקים את עצמו. זאת אומרת, חלק ממה שהקדוש ברוך הוא בעצמו יצר בטבע, זה את האפשרות של הטבע ליצור קיום מצד עצמו, כן? כשאתה חושב על איך תינוק מתפתח, על איך תינוק נולד בעולם, כן? זה פלא עצום הדבר הזה, זה בלתי נתפס, כן? מכמה תאים, הופך להיות עוד כמה תאים, מתרבה וגדל, ובדיוק כל תא מקבל תפקיד אחר, וזה מתחיל להתפתח למוח, וזה מתחיל להתפתח ללב, ופתאום מתחילים לעבוד אחד עם השני, והוא גדל וגדל וגדל עד שהוא יכול לצאת ולהיות בן אדם. זה פלא עצום הדבר הזה. לכאורה כל העולם מודע לפלא הזה, אז למה לא כולם מאמינים בהשם? אין לזה שום קשר. כי זה גם יכול להיות שזה עושה את עצמו, יש לזה הסברים מדעיים מדויקים, מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד טובים, כן? למה אתם מתרבים, איך זה בדיוק קורה, ולמה זה בדיוק קורה, אז נכון, יכול להיות שאת הסיבה הראשונה לא כולם יודעים להסביר. הרי הכל זה משהו שיוצר משהו. מי הראשון מי דחף את האבן דומינו הראשונה בעולם? זה אחת המחלוקות הגדולות. כן, אבל עדיין לא מתאים לזה הסכמה לגמרי. ועדיין אין לזה הסכמה לגמרי. לכן, הקדוש ברוך הוא, הגילוי שלו בטבע, זה גילוי ברמה, לא אמרנו, נמוכה, אבל ודאי לא ברמה איכותית וגבוהה, כמו גילוי דרך עם ישראל. בסדר? ולכן, החבר מתחיל לדבר עם המלך, ומה אתה מאמין? אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב. דבר ראשון, אם דיברנו על הקדוש ברוך הוא, אנחנו מדברים על משפחה ספציפית שבה הקדוש ברוך הוא בחר כדי להעביר את המסר האלוקי בעולם. אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את בני ישראל באותות מופתים ממצרים, חלקנם במדבר, והנחילם את ארץ כנען וכו' וכו', ושלח להם את משה בתורתו, ואחריו אלפי נביאים. זהו. אני מאמין בבחירה האלוקית בעם ישראל ובמדרגת הנבואה. ובאמת הכוזרי תמה על הדבר הזה, למה זה כל כך קריטי שזאת הפסקה הראשונה שבה פתח החבר. אז הוא אומר, אני מבין למה לא שאלתי בהתחלה את היהודים. למה לא התחלת לספר לי על גדולת השם במקום על גדולת עם ישראל? אז הוא אומר, אם אני הייתי מספר לך על גדולת השם, למה זה מתאים, אתם זוכרים? לדעת שמה מיוסדת? על השכל ועל ההיגיון שנועדה לתיקון המדינה, להנהגת מדינה. זה לא דת שהתחילה מלמעלה ללמטה. זה דת שבני האדם התחילו כדי ליצור איזשהו סדר ביניהם. אז טוב, כדי שיהיה כולם, נקודה אחת שכולם מסתכלים עליה ולא רבים, אז נחליט שיש השם למעלה בשמיים מאוד מאוד גדול, כולם מסתכלו על הנקודה הזאת, יפסיקו לריב אחד עם השני ו... והכל יהיה בסדר, כן? יש אפילו אחד מהוגי הדעות הגדולים בעניין הזה, שהגדיר את הדת כ... אולי המושג שאני צריך לשמוע, אופיום להמונים, שמעתם על זה פעם? כאן, נכון. מרקס. זה הוא בעצם מתייחס אל הדת כמה? תשמע, החיים האלה עם בעיות. האנושות, יש בעיות ברמה האישית הקטנה, ויש בעיות ברמה הכלל
עולמית. כדי שברמה כלל עולמית לא נתעסק עם כל מיני בעיות, אז בני האדם המציאו את הדת כדי שישכיח מהם את הבעיות האמיתיות שלכם. כן? אז במקום להתעסק עכשיו איך אני אשרוד, איך אני אתפרנס, ואיך אני זה, אז הם הולכים ומפללים, עושים כל מיני טקסים שמורידים להם את המתח הדתי, וזה בעצם איזשהו משהו להתעסק איתו כדי שהם לא יהיה להם זמן להתעסק בדברים שבאמת מטרידים אותם, כן? זה כמובן שיטה שאנחנו לא מאמינים בה בכלל. זה בגלל שיטה שנראית דווקא די קונספירטיבית. אוקיי. זה בדיוק מה שאומר כאן, זה מתאים למה, לאיזה דת שמיוסדת על מה? על היגיון. אז אנחנו מדברים, עכשיו ננסה לתאר את האל הכי גדול שאנחנו יכולים, וכולם יעצמו עיניים ויחשבו עליו, בזמן שהם יעצמו עיניים ויחשבו עליו, הם לא ילכו מכות, וכולנו מרוויחים מהעניין הזה. לא כן עם ישראל. עם ישראל לא מאמין רק בדת שתשכיח ממנו את הבעיות, אולי זאת הסיבה שהמלך לא הלך אל, שהמלך הכוזרים לא הלך אל החבר מההתחלה. הוא הסתכל על עם ישראל ומה? ראה שבמצב שפל ונרדף. איזה עם שפל ונרדף ממציא לעצמו דת כדי להיות שפל ונרדף? הרי עם ישראל היה שפל ונרדף רק עם יהודים. הראיה שבהרבה מקומות, כשאמרו להם, תמיר את דתך, אנחנו נעזור אותך. זאת אומרת שהבחירה של עם ישראל ולהיות עם ישראל היא לא בעיה שאמורה להשכיח להם את הבעיות בחיים, אלא ההפך בדיוק. זה בעיה שיוצרת אצלם את רוב הבעיות בחיים. לכן לא ייתכן שזה משהו שעם ישראל עשה כדי לתקן את עצמו, כדי להרגיע את עצמו, כדי להעביר את עצמו איזושהי חוויה רוחנית. יש בדת היהודית משהו הרבה יותר עמוק מהדבר הזה. רואה אני דבריך, זה יהודי מתקבל על דת, אומר לו הכוזרי, והחבר אומר לו, לא, אתה לא מבין. בפסקה הזאת, י"ג, אני רק דחיתי את ההבנה שלך למה אני לא הגדרתי את השם כגדול, אבל באמת עם ישראל גדול בגלל מה שהסברתי לך קודם. בגלל הבחירה ב... באברהם, יצחק ויעקב, ובעצם בהמשך שלהם. כן, בבקשה. יפה. אז אנחנו נמצאים עכשיו בדף י"ב, כן? נסיים בזה את הדבר שהגענו אליו פעם שעברה. החבר באמת מסביר את הפנייה של משה לפרעה במצרים. הוא אומר, גם משה כשפנה את פרעה לא אמר אלוהי השמיים והארץ שלחני אליכם, אלא מה הוא אמר? אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אלוהי העברים. כן. העם העברי, האומה העברית, אני הנציג שלה. הוא לא אמר אני הנציג של השם. אני הנציג של השם שהוא אלוהי העברים. זאת אומרת, כל הקיום של השם בעולם במרכאות נמצא בעם ישראל. אתה רוצה לראות את השם? תסתכל על עם ישראל, זה מה שאתה צריך לראות, כן? לא דווקא לראות ברמה המוחשית, אלא זה הגילוי הכי ודאי וברור של הקדוש ברוך הוא בעולם. והדבר הזה הוא לא סתם, כן? כי יש לעם ישראל מדרגה מיוחדת שמעלה אותם מעל המדרגה האנושית הרגילה, בזה אנחנו נדבר כאן בהמשך, אני מדבר כמובן על מדרגת הנבואה, כן? שהופכת להיות בעצם רלוונטית לכל אחד ואחד. אומר הכוזרי, לפי זה אין תורתכם מחייבת קיים אתכם לבד. זאת אומרת, אתם לא מאמינים בלהפוך את כל העולם ליהודים. אני דיברתי עם נוצרי, דיברתי עם פילוסוף, דיברתי עם מוסלמי, כולם אמרו לי שכל העולם צריך להיות כמוהם. ופתאום אתה בעצם מסביר לי מה הקשר בינך לבין הבורא, שהוא בחר בך ובאבות שלך ובמשפחה שלכם, ו... אבל יש שבע מצוות בנוח. וזה לא רלוונטי אליי, אה? יש שבע מצוות בנוח. נכון, שמה בדיוק אומרות? תישאר גוי ואל תהיה יהודי ותעשה שבע מצוות. בסדר, אבל אתה צריך לעשות מצוות. אז יש משהו שאתה צריך לעשות. שבע במקום תריאק. זה לא משנה, עדיין יש מצוות. יש משהו, זה לא להיות יהודי. זה הרבה יותר עמוק מזה. אז מה, אבל עדיין יש את המצוות. אז כל העולם צריך לעשות את המצוות האלה. אני לא רואה את ההבדל הזה. ההבדל זה שאנחנו לא רוצים שאנשים יהפכו להיות יהודים. בסדר, אז מה? להיות יהודי זה תריאק מצוות. אבל אתה אומר לו, תהיה גוי טוב. תחשב יהודי. נכון, אתה אומר לו, תהיה גוי טוב. זה משהו אחר לגמרי. לא, זה אותו דבר. מה ההבדל? מה ההבדל בין מה למה? מה ההבדל בין זה לבין נצרות שמתפשטת בכל העולם? נצרות הופכת את כולם להיות נוצרים. אוקיי, אז אתה אומר תהיה גוי טוב. גוי דתי, איך שתקרא לזה. אפילו לא דתי. לא כל כך דתי. אתה אומר לך, אל תאכל חיות, אל תאכל חיות כשהם עדיין חיות, ואל תעבוד עבודה זרה, ואל תעשה. הנה, יש מצוות לכל העולם. מצוין, נכון. אבל גם המצוות האלה, הם הבדל תהומי בין להמיר את הדת שלך לדת אחרת לבין זה. יש פנייה,
צריך להבין אותם יותר טוב. שגורמות... אתה צודק, אתה שואל שאלה מאוד טובה, ואנחנו גם נראה אותה בהמשך, כן? מה האופן החיובי? זאת אומרת, אמרת לי מה לא. אמרת לי, אל תהפוך את כל העולם להיות יהודים. אז מה כן היחס בין... בין עם ישראל לכל שאר העולם? יש לנו פנייה. אנחנו לא עוצמים את העולם, הם מתעלמים מהם. אבל אנחנו כן דורשים מהם איזשהו משהו שגם נראה אותו. אנחנו נדבר על זה גם בעזרת השם. בסדר? כרגע אנחנו מבינים את המהות של עם ישראל בעצמו. המטרה היא לא שכל העולם יהיו יהודים, עד רבה בדיוק להפך, כמו שראינו בהלכה. כשגר בא להתגייר, קודם כל דוחים אותו. מסבירים לו שזה לא כדאי לו, מסבירים לו שיש תוך גדול במצוות. מסבירים לו קצת, אומרים לו, קצת תסביר לו מה זה הלכות שבת, קצת תסביר לו מה זה הלכות טהרה, הוא ייקח את הרעיון שלו ויברח. כן, אבל לא, תגיד לא, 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 אבל תגיד לא, בכל מקרה תשמור שווה מצוות מנוח. שזה כלום. זה לא משנה, אתה אמרת לו לעשות משהו. חסר גריון, אין בעיה לעשות משהו. בסדר גמור. אמרת לו לעשות משהו? אמרתי לו לא לרצוח את האחר. אמרתי לו לעשות משהו ששומר עליו בן אדם. כי אף על פי שאנחנו לא רוצים שכל העולם יהיה יהודי, אנחנו רוצים שכל העולם יהיה בן אדם. זה גם מדרגה שאנחנו שואפים אליה. יש מדרגת ישראל ויש מדרגת אדם. זה מה שאתה מגדיר אותו בן אדם, דת אחרת הגדיר את זה בצורה אחרת. אוקיי, אתה טוב. אתה רואה שהיום רוב העולם מקיים את שם מצוות בני נוח. רגע, תספיק להם. זה לא לרצוח, לא לאכול איברים מן החי, כן? כמובן, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כן? מה זה גילוי עריות? גילוי עריות, הכוונה לקרבה אסורה בתוך משפחה. כן? אח ואחות, אמא ובן וכו'. זה הדברים שנאסרים, כן? רוב העולם כעם עושה את זה, אני מניח שיש אנשים משוגעים בעולם, אבל כעולם, ודאי שהמצוות האלה מקוימות. באמת, יש משהו יותר מזה, אנחנו לא רק רוצים שהם יקיימו, אנחנו רוצים שהם יקיימו מתוך הכרה שהמצוות האלה הם של האמין, כי הקדוש ברוך הוא ציווה. שם המצוות בני נוח. אתה עושה את זה כי השם ציווה למצוות האלה, כן? זה המדרגה שיש הרבה היום הרבה תנועות, כן? שבאמת עוסקות בדבר הזה, כי רוב העמים באמת מקיימים את שם המצוות בני נוח. אתה לא, אנשים לא אוכלים לנו מן החי, רובם המוחלט, כן? נכון, אנשים שלא. מה זה? עבודה זרה, נצרות, כן, נצרות כבר יותר קרובה לעבודה זרה, כי היא מאמינה כבר באופן של הגשמה ושל שיתוף, אבל... אבל... עבודה זרה, בוא נגיד זה ככה, העולם של היום הוא עולם מונותאיסטי, כן, שמאמין באל אחד, זה כבר מצב הרבה יותר טוב ממה שהיה בכל ההיסטוריה. לא, יש כאן, יש אולי... אחד מהחידושים הגדולים של הנצרות, זה באמת שהפכה את העולם לעולם, ושל האסלאם כמובן, שהפכה את העולם, כל העולם בעצם מאמין באל אחד. בוא נגיד זה, עד אחד מיליארד לא, בודהיזם זה לא קשור, אלה מילים. לא יודעת של מילים. אוקיי, אבל... בהינדואיזם, יש מיליארד אנשים בעולם שהם הינדואיסטים. בסדר, יש עוד עבודה. לא אמרתי שאנחנו יכולים ללכת ו... תגיד שכל העולם הינדואיסטים. להחתים כרטיס ולצאת לפנסיה. לא אמרתי, יש עוד הרבה עבודה, כן? אבל בואו נגיד את זה ככה, יחסית למצב האלילי שהיה לפני כן, העולם בהתקדמות אדירה מהבחינה. זה ששלוש דתות שולטות בעולם, ושלושתה מאמינות בין לא, הינדואיזם שולט בעולם יותר. אוקיי. הרבה יותר כלפי. בסדר, אתה צודק, נכון. זאת אומרת, רוב העולם המתוקן, נגיד את זה ככה, גם בדבר הזה רואים משהו קצת פרימיטיבי, כן? כן, אבל יש עוד עבודה. אני מסכים ומקבל. לענייננו, כן, החבר כאן מדגיש בפני הכוזרים שמי שבאמת רוצה להצטרף אלינו, הדלת פתוחה. יש אפשרות להתגייר. וגם אז, המדרגה שלו לא תהיה מדרגת ישראל רגילה, שוב, הדור הראשון בתור גר, כן? כמובן, לא באנו פה להגיד שמישהו פה יותר ממישהו אחר, אבל מבחינת הבחירה האלוקית, לא דומה מי שהקדוש ברוך הוא בחר בו, ומי שנכנס לתוך הקבוצה שבה הקדוש ברוך הוא בחר, מרצונו. זה רק משהו מדגיש כאן מבחינה עקרונית את הדבר. כמובן שגר... הזרע של הגר? מה זה? הזרע של הגר גם? הזרע של הגר הוא כבר יהודי לחלוטין. זה כבר פחות... זה כבר, כי הוא באמת נולד לתוך בחירה אלוקית. אבל מי שבעצמו קם ונבחר, כביכול הוא פחות מזה. ראינו באמת שבדברי הגמרא אין הבדל, כן? כי גם גרים שאומרים שהם לא עמדו בסיני, אז אומרים שמזלם היה בסיני, זאת אומרת שמי שגר בעצם אנחנו היום דנים אותו כמו מישהו שרק בטעות נולד... רק בטעות נולד גוי, אבל בשורש הפנימי שלו אמור להיות באמת יהודי. אם כן, הכוזרי כבר מתחיל להתבלבל, הוא אומר, רואה אני היהודי מתהפך בדבריך, כי אחרי אשר הייתם, היה מהמחנה, שם להיות פגום. אז החבר אומר, טוב, בוא אני אקדים כמה הקדמות, אסביר כמה דברים, והדברים יהיו פרועים לך. בכבוד, פסקה י' א'. שקל. למד א'. שקל? למד א', כן, סליחה.
הלא צודק העניין הטבעי שממנו מתחייבים במזון ובכוחות ההולדה, הם וכוחותיהם וכל תנאיהם נתייחדו בעצמחים ובעלי החיים, לא האדמה והאבנים ומחצבים והיסודות. אמר הכוזרי, זהו כלל הטעון פירוט, אולם הם מתו. יפה, יש כאן, בוא נתחיל מהנחת יסוד מאוד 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 פשוטה. נבנה לאט לאט את המערכת הזאת שאנחנו מנסים לבנות כאן מבחינה תפיסתית. הלא תודה, כי העניין הטבעי... פסקה למד א', דף י"ג. הלא תודה, כי העניין הטבעי, שממנו מתחייבים לקיחת מזון, גידול והולדה, נתייחדו בו הצמחים ובעלי החיים, ולא האדמה והאבנים. במילים אחרות, אתה מסכים איתי שיש מדרגות ב... מדרגות בבריאה של השם, שהן לא מדרגות כמותיות, הן מדרגות... איכותיות. יכולת הריבוי של צמחים לא קיימת באבנים. זה לא שפשוט אם האבן תהיה יותר משהו, היא תהיה צמח. האבן לא משנה כמה תהיה יותר משהו, היא לא תהיה צמח. כי צמח זה פשוט משהו אחר לחלוטין. כן? עוד מעט נראה לאן אנחנו חותרים. זהו כלל, אתה מתפרות, הוא לא באמת, הוא מסכים הכוזרי. תמשיך, בניין הנפשי. שממנו מתחייבים, תנועות ויכולות ומידות וחושים חיצוניים ופנימיים, וכיוצא בהם, התייחדו כל בעלי החיים. אמר הכוזרי, אף זאת הן יתחות. מצוין. אוקיי? יש עוד מדרגה יותר גבוהה מזה, מדרגה נפשית, מדרגה חייתית הבסיסית של מחשבה, סוג של רצון, תנועה, רצון, מידות, תחושים, חיצוניים, פנימיים. זה דבר שמשותף לכל החיות. גם זה נכון, תמשיך. ואילו האדם מתייחד מכל בעלי החיים בעניין השכלי, שממנו נתחייבו. תיקון המידות, ואחרי זה תיקון ענייני הבית, ואחריו תיקון ענייני המדינה, וככה כמה אומנות? אומנות הנהגת המדינה, ואיתה החוקים הנוהלים במדינה. יפה. יש מדרגה יותר גבוהה מזה שלא קיימת אצל חיות של קרית, מדרגה אנושית. מה מייחדת האדם האנושי? דברים שלא קיימים בכלל בחיות. זה לא שאתה אומר, תקשיב, אם החיות פשוט, שנייה אחת, יפסיקו לאכול וקצת יתאמצו וישבו וידברו על זה רגע, גם הם יוכלו להקים ממשלה ולהקים מדינה ולהקים צבא ולכבוש תחיל. לא, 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 זה לא יקרה, כי פיזית ומנטלית זה לא, כן, זה לא דבר שמתאפשר. כי אנחנו מדברים פה על מדרגה איכותית גבוהה במעלה מאשר מדרגה חייתית. בוא נמשיך. אף זה אמת. זה אמת. אמר חבר, ומה היא מדרגה למעלה מזאת? אמר הכוזרי, מדרגת החכמים הגדולים. פה כבר חבר נכנס ומתחיל להבין אם הכוזרי הבין את ה... כן, כמו שעושים לזה נכון, כמו לכל מיני פסיכומטרים כאלה. אומרים לך שהצורה לא שווה לזה, אבל זאת אומרת צורה אחרת, שואלים אותך לי מה היא שווה. אתה צריך למצוא קודם כל את היחס ביניהם, ואז תוכל למצוא מה יהיה היחס בין צורה כזאת לצורה אחרת, כן? אז כאן הבנת את היחס בין דומם לצומח, ובין חי לאדם? אוקיי, אז עכשיו, מה מעל אדם? אומר לו הכוזרי, מדרגת החכמים הגדולים. מה אתה חושב, הוא צודק? לא. למה? למה? למה הוא לא צודק? כי בן אדם יכול להפוך להיות חכם. כי בן אדם יכול להפוך להיות חכם. הבדל בין חכם לטיפש זה הבדל... השכלתי. כמותי. הטיפש ילמד, יהיה חכם, נגמר הסיפור. למה? יש אנשים שנולדים עם זה, ויש אנשים שנולדים בלי. נכון, אבל המדרגת החכמה שהוא מדבר עליה פה לא הופכת את האדם החכם למשהו אחר. למשהו אחר. היא הופכת אותו ליותר מאדם טיפש, זה נכון. אבל לא למשהו אחר. ההבדל בין צומח לבין דומם זה לא ההבדל בין חכם לבין טיפש. בצורך העניין, כן? או בין חכם לאדם רגיל. אלא זאת מדרגה כמותית. זה בדיוק מה שאומר לו החבר? תמשיך, תסיים בפסקה הזאת. אינני מתכוון כאילו למדרגה מבדילה את בעליה הבדלה עצמית, כי ייבדל הצמח מן הדומם וכי ייבדל האדם מן הבהמה. אולם הבדלות ברב או במעט אין לה גבול, הואיל והיא הבדלה מקרית ואינה מדרגה על דרך האמת. יפה מאוד, כן? אין כאן הבדל איכותי. יש כאן הבדל כמותי בסך הכל. שואל הכוזרי, כן? חבר נמיד. אם כן, בעולם הדברים המושגים בחושים מדרגה למעלה ומדרגתה מהאדם. יפה. אם אנחנו דיברנו על דברים של תפיסות חושיות, לא ייתכן אז שיש מדרגה שהיא למעלה ממדרגת האדם. זה נכון או לא? יכול להיות שזה לא נכון. למה לא? כי יותר געגים. בלי להכיר את הסוף, בהיגיון, נכון. אם אני מסתכל על הרמה הטבעית הבסיסית, מה מבחינה איכותית נמצא יותר גבוה מאדם בעולם? אין, לא חשבתי שום דבר. אדם נמצא במדרגה הכי גבוהה שלה, של הבריאות. אבל הכוזרי, החבר, ממשיך ו...
מתאר כאן איזושהי דמות. בואו תנסו להבין מי הדמות המתוארת. כן, תמשיך עמית ותיקה. אם ימצא בן אדם אשר יבוא באש ולא יסתכל, ויעמוד זמן רב בלי מאכל ולא יירעב, ואור פניו יקרן אור שאין העין יכולה לעמוד בו, ולא יכלה ולא יחלש, עד ביגילו אחרית ימיו, ימות לרצונו, כמי שיעלה על מיטתו לישון ביום ידוע ובשעה ידועה, ובנוסף כל אלה ידע תעלומות מה שהיה האדם ומה שיהיה. האין מדרגה זו נבדלת הבן... הבדל עצמי ממדרגת בני האדם. מי הדמות שמתארת כאן? משה. משה רבנו, כן. משה רבנו לא היה במדרגה אנושית רגילה. למה? כי היו דברים לא אנושיים שהוא עשה, כמו לדוגמה, ואם ימצא בן אדם אשר יבוא באש ולא תשרפהו, יעמוד זמן רב לי מאכל ולא ירעב, באור פניו יקרן אור שאין עין יכולה לעמוד בו, ולא יחלה ולא יחלש, להגיעו לאחרית ימיו, הוא ימות מתוך רצון. זאת אומרת, הוא ידע שנגמרו חייו, ילך, ישכב על מיטה, ובשנייה הזאת, הנשמה שלו תצא. הרב... האם זה לא מעיד שכן יש כאן מדרגה איכותית יותר גבוהה ממדרגת האדם? זה אלוהית גבוה. אומר הכוזרי, אמנם כן. מדרגה הזו, אם ישנה במציאות, אלוהית מלאכית היא, ואינה בחוק העניין השכלי הנפשי או הטבעי, כי אם בחוק העניין האלוהי. הדבר הזה באמת, וואלה, פתאום הכוזרי קצת נסוע. יכול להיות שיש מדרגה יותר גבוהה, פשוט לא ראיתי לגילוי בעולם הזה. יש מדרגה מלאכית אלוהית. והאדם הזה שאתה מתאר, אני לא מכיר אותו, אבל... אבל אם יש אדם כזה, הוא מלאכי אלוהי. זה באמת מדרגה יותר גבוהה, איכותית מהמדרגה האנושית. זאת אומרת, שוב, צריך להיזהר פה, אם אנחנו מדברים פה על מדרגה אלוהית, אנחנו לא מדברים פה על... הוא הרבה יותר בן אדם ממך. לא, זה לא כמותי, זה משהו אחר לחלוטין. זה ציר מקביל, זה לא קשור, כן? הקשר כן בא לידי ביטוי באדם שמתנהג בצורה אלוקית, אבל זה לא ה... זה מעיד על הבדל, על הבדל מהותי, כן? על הבדל בפנים, כן. יבוא באש שהוא נכנס להר סיני? לגמרי, כן. לא סיני לסיני? להר סיני? שהר כולו אש, הוא פשוט נכנס לערפל, לשרשם האלוקים, כן? מה עם הסיני? משהו לא לדעת. זה נכנס לתוך הסיני, אולי אתה מכה אותו ועשיר את הלב. טוב. אם כן, אז מצאנו מדרגה שהיא גבוהה מבחינה איכותית במדרגת האדם, אנחנו מעיזים וקוראים לה מדרגת הנביא. נביא זה משהו אחר. בטח נביא כמשה, בטח כל הנביאים אחרים שהנבואה שלהם זה רק התפרטות של נבואת, של נבואת משה. שכן, הם ממשיכים ומגלים את אותו כוח שמשה רבנו כביכול הוריד לעולם. בסדר? רב עוד ידעות, רוצה להמשיך? אמר החבר. אמנם כן, אמנם כן, מדרגה זו היא משנה במציאות אלוהית מלאכיתית, ואין בחוק העניין השכלי, הנפשי או הטבעי, כי אם בחוק העניין האלוהי. יפה, יום ג' המשיך. למרות שאני לא יודעת אם הוא מסכים, זה כי אם תחס בן אדם, הוא חי, הוא מת, הוא אוכל. אוקיי, אבל יש לו כוחות שאתה רואה שהם לא כוחות אנושיים. אם אדם חיים... פנים מהירות, כניסה לתוך אש, זה לא דבר שמעיד על בן אדם רגיל. גם חיה חיימת אוכלת. בסדר, אני אומר שזה הדיבור, זה כל ההבדל. נכון, זה מה שאני אומר, אבל זה קטן. גם אתה יכול להגיד... קטן, יש לו נבואות... הוא קטן מבחינת, אם אתה עושה רשימה, הבדלים קטנים. כי זה דיבור, מחשבה, כוח רצון. בסדר, אמרת לי שלושה הבדלים. לא אמרתי לך שצריך להיות הרבה הבדלים, כי זה בדיוק העניין. זה לא הבדל כמותי. הבדל בין נמלה לפרה הוא הבדל כמותי הרבה יותר. היכולות של פרה הן פי אלף משהו של נמלה, יש לנמלה גם יכולות של פרה, ובקיצור... לא, אז מה זה? כן? אז זה בן אדם ששתי יכולות. זה בדיוק כמו שהסברנו. ההבדל הוא הבדל איכותי. זאת אומרת, מספיק שיש הבדל אחד, לא מעניין אותי. מה ההבדל? אבל ההבדל הזה מעיד ש... מה ההבדל? בן אדם הוא לא. נכנס לתוך שלו נשרף. למה בן אדם הוא לא? כי נכנס לתוך שלו נשרף. כל בני אדם בקיצור שיצרפו, נכנס לתוך שלו נשרף. כל בני אדם, אור הפנים שלהם לא קורן, אור הפנים שלו קורן. נגמר הסיפור. יוצא לו אור מהפנים, אתה מסתנבר, אתה מסתכל עליו, זה לא יכול. 40 יום לא אכל ולא שתה. כל בני אדם בעולם ימותו, משה לא. יש כאן הבדל איכותי. זה לא פשוט, תשמע, אם אני אתאמן מספיק זמן, גם אני אצליח לא למות 40 יום. לא. במהות שלי אני לא בנוי ללא למות 40 יום בלי אוכל, כן? במהות שלי אני לא בנוי לעמוד באש ולא להישרף. הפוך. אתה אומר לי, הבדל בסך כל זה דיבור. ההבדל של דיבור בין אדם לחיה הוא לא הבדל שמעיד על יותר משהו.
זה לא יותר, זה לא מוח יותר גדול, זה לא כוח יותר גדול, זה לא לימוד יותר גדול. המוח הוא לא הקריטריון היחיד כאן, נפיל יש מוח יותר גדול משל בן אדם לצורך העניין, כן? זה לא מעיד על יותר יכולות, כן? זה מוח יחסית לכל. בסדר, הדברים האלה הם לא רק פירוט של, הם לא רק הגדרה של כמות. דווקא נראה שכן, השפה בעיקרון גם דולפינים מתקשרים ביניהם. לא, זה שהיא אפילו לא עשירית מהשפה של האדם. זאת אומרת, אין יחס כמותי. אם הדולפינים פשוט יעשו את הצלילים שלהם בצורה אחרת, זה יהיה שפה אנושית. לא, שפה אנושית היא משהו אחר, היא לא נודעה רק לתקשורת לצורך העניין. כן? שפה אנושית לא נודעה לתקשורת. היא לא נודעה רק כדי שאני אגיד לך איפה אני נמצא, וכדי שעכשיו בתקופת החיזור נצליח לנהל קשר כזה, כדי שכל אחד ידע איפה הוא ומי זכה ומי נקבה, כדי שיהיו אחד עם השני. אנחנו לא באותם זה. בן אדם יכול ללמד מישהו אחר איך לעשות פעולה מוקדת. בסדר, אז הוא טיפה, אז הוא יותר חכם, זה לא כמותי. לא, זה לא כמותי. זה בגלל שהיכולות, היכולות של אדם הן יכולות אחרות. הן לא יכולות נוספות. הן יכולות אחרות. כן, גם בעלי חיים מתקשרים ביניהם. אז אנחנו פשוט מתקשרים טיפה. דווקא התקשורת היא לא ההבדל היחיד. זאת אומרת, מה שהוא כן אמר כאן, תיקון המידות, תיקון ענייני הבית, תיקון ענייני המדינה, והנהגת המדינה, זה דברים שמייחדים רק את המין האנושי, כן? דולפין זה לא תקשיב, פשוט תן לו מקום וזמן והזדמנות וסבלנות, והוא גם יקים ממשלה. זה לא בדיוק עובד ככה, כן? שם הכל הרבה יותר כוחני, הכל הרבה יותר טריטוריאלי, שקשור להישרדות שלהם כזנים, ולא משמעות יותר עמוקה מזה, כן? כשאנחנו מדברים על הבדלים איכותיים, אנחנו מדברים על משהו מהותי יותר. נביא הוא לא יותר בן אדם, הוא משהו אחר, משהו אחר לחלוטי, בסדר? אמר החבר, תמשיך את מגימן, אם אין אלה, אם אין אלה, כי אם אחדים יתאר אותו הנביא, אשר אין חולק על נבואתו. על ידם נגלה להמון דבר, התחבר האלוהות בהם, ונודע להם כי יש להם אותו המניין גם כרצונו וגם כפי אופנמותו או המהותם בו. נביא זה הוא אשר הסיר פני אלות מעל העבר, והודיעו איך הייתה בריאת העולם. וכדות התייחשו האנשים שלפני העבור לדם, יעני התייחסו. כן, התייחסו, אנשים לפני העבור לדם. ואיך היה מגבולותי התייחסו 70 אומות על שם, המאפת, בני נוער, איך לפתור לשנות, ואיך אני שוב בני אדם, ואיך אני תעצור המלאכות ונבנו הערים, ושנות בעולם מהאדם הראשון ועד הנה מהיו. יפה. אנחנו מדברים על אותו הנביא אומר החבר. אבל זה לא מדייק, יש אנשים שחוקים לגבוה אותו. אז האנשים האלה הם לא חלק מעם ישראל. אה, יופי. אבל לא הוכחת לי כלום. לא הבנתי מה אתה אומר. לא אמרת לי כלום. שמה? לא, אני לא יודע שהבן אדם הזה באמת היה קיים. אז עוד שנייה, מה הקשר שלנו לדבר הזה? בסדר, שנייה, קודם כל אנחנו מבררים כאן ברור חוטי, אנחנו נותנים ברור תיאורטי. לו יצויר שיכולה להיות מדרגה יותר גבוהה, מדרגת אדם. האם זה מעיד על משהו שיש לאדם הזה? כן. האמת, אני לא בטוח שיש מדרגה יותר גבוהה מאדם. אז נבין, זה מה שאמרתי לך עכשיו. אז אני אמר לך, לא בטוח שבן אדם זה באמת קרה, היה קיים. אף אחד לא אומר לך שזה קיים, שנייה אחת, אומרים, הכל עדיין לו יצויר. לו יצויר שיהיה אדם כזה, מה תגיד עליו? הוא אומר, זה באמת מדרגה אלוקית. הוא אומר, וזה באמת חלק מהתיאורים של הנביא, שאנחנו נותנים לאדם שזכה למדרגת הנבואה. שנייה אחת, עוד שנייה מדבר, יש פה עוד הרבה, כל מה שאני אומר פה בעצם כולל בתוכו את כל מה שיהיה בהמשך. כמו שאמרתי, הפסקה הראשונה של הדיבורים בחבר זה כל הספר הזה בעצם. בסדר? וכמו שאנחנו מתקדמים, אנחנו מבינים פה עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, ואולי רק בסוף מאמר ראשון אנחנו נצטרך להחזיק כבר משהו ביד ולהתחיל כבר להקשות קושיות על הדבר הזה. כרגע אנחנו עדיין בשלבי הבירור היסודיים ביותר. לנביא הזה יש כוח. לנביא הזה יש ראייה שאין לאנשים רגילים. לנביא הזה יש ראייה שהופכת את הראייה שלו למשהו עם מימד נצחי. שמה מאפשרת לו לעשות? להגיד מה היה פעם ומה יהיה בעתיד. כן? כי הוא כביכול, כיוון שהוא לא בן אדם, נכון, אני יכול להסתכל על חיות ולדעת דברים שהם בכלל לא יודעים אותם. כן? להגיד לאיזה, לא יודע, איזה דג שסוחב בתוך אקווריום, הוא מקבל את האוכל שלו וחושב שהוא חי כמו שהוא צריך לחיות, להגיד לו, רגע, אתה בעצם פה בתוך אקווריום ואני מנהל את הסביבה ואת הטמפרטורה של המים, והדברים האלה הם לא טבעיים לך. יש לי יכולת לראות דברים שאתה לא יודע על קיומה. זה בגלל שיש לי מדרגה איכותית יותר גבוהה מדג שנמצא באקווריום. כנ"ל לגבי נביא שנמצא בעם ישראל. יש לו יכולת לראות דברים שהרמה האנושית לא מאפשרת לי לראות אותם. אני לא יכול לדעת מה היה בעבר.
גם מה שהיה לפני דקה, כן? או שמצלמה, משהו אחר, כן? כי אז היא ממירה את מה שקורה עכשיו למשהו אחר, ואז אני יכול לחוות את זה בסוג אחר של חוויה, אבל זה רק סוג של עדות, זה לא לדעת מה היה בעבר באמת. היכולת של הנביא מאפשרת לו להסיר את הלוט מעל העבר, ולהגיד איך השם ברא את העולם, ואיך השושלת עברה מהאדם הראשון דרך דרך שד, נוח, שם חווה יפת, אל עבר ואברהם, ותרח ואברהם, יצחק ויעקב ועם ישראל. הוא בעצם הצליח לראות את הדבר הזה ולהודיע לנו עליו. כאן הדיון סוטה לרגע אחד ימינה, כדי לברר כאן משהו מאוד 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 מעניין, שקשור מאוד בדיוק ליכולת הזאת של הנביא. שואל הכוזרי, פסקה מ"ד, מיכל, אתה רוצה לקרוא? מ"ד, אמר הכוזרי, אף זה תמוה, האומנם יש אצלכם עניין ברור מבריאת העולם? תאימה. מה הקשר? אתם סופרים זמן כלשהו מהזמן שבו נברא העולם? אתם אומרים שהעולם הוא לא קדמון, דהיינו, העולם הוא לא איזה משהו נצחי שתמיד היה פה ופשוט עבר כל מיני שינויים על פני השטח שלו. אתם אומרים שהעולם התחיל בזמן מסוים. יש לכם עניין ברור לדבר הזה? אמר החבר. אמר החבר, הכן, רק עם עניין זה אנו עונים, ואין מחלוקת בזה בין היהודים למין ארץ הכוזרים ועד לארץ כוש. יפה, כן, יש לנו עניין ברור, שאין עליו שום מחלוקת בין אף יהודי לאף יהודי אחר. מבחינת כמה שנים עונים לבריאת העולם. שואל הכוזרי. וכמה אתם עונים היום מבריאת העולם? אמר החבר, 4,500 שנה, ופירותיו פורש לנו מימות אדם ושת ואנוש עד נועה, ואחרי כן עד שם ועבר, ומהם עד אברהם, ואחרי כן מצווה ויעקב עד משה. עליו השלום. כן. אישים אלה היו לפי סדר יחסם, אני נשתף ללא הספק, כי גרעין הפרי לאדם וכי סגולתו, ולכל אחד מהם היו גם בדים אחרים שלא היו כאים כפלפל גרעין, ולא דמו לעבותם עד כדי התחבר העניין האלוהי בהם. ולכן נמנע המניין לפי האלוהים לבד. כל אלה היו יחידים, לא קיבוצים, עד אשר הוליד יעקב ב-12 שבטים, עד אשר הוליד יעקב את ה-12 שבטים, שכולם היו ראויים לעניין האלוהי, ואז ניגעת האלוהות בקיבוץ, ומאז נמנה המניין לפיהם. מונים אנחנו שלא דק להדמונים לפי מה שנמסר לנו בתורה, ש... עליו השלום. עליו השלום. ויודעים אנו מה שהיה עם משה ועד היום הזה. דבר מפליא ומעניין. יש לכם עניין ברור לבריאת העולם? כן. 4,500 שנה. נראה לי, הוא בכוון סוטה מהעניין. תראה, זה הכוזרי שהתחיל את הסטייה הזאת מעניין, כן? אבל זה בדיוק העניין. עוד שנייה נראה, כשאנחנו מדברים על ההיסטוריה, על מה אנחנו מדברים. כשאנחנו מדברים על ההיסטוריה, מה יוצא לנו מהפה. בסדר? אז בואו נראה משהו מאוד מאוד מעניין. הכוזרי שואל, כמה אתם מונים היום לבריאת העולם? שמה השאלה הזאת אומרת? כמה אתם מונים היום לבריאת העולם? מה התשובה צריכה להיות? שגם שבא נפלא מנה, מספר עם 4 אותיות לכל היותר, נכון? תשעז. סבבה? זה היה עונה על התשובה, אם הוא היה אומר, תשעז? לגמרי. 4,500 שנה, טוב, פירטת לי בדיוק כמה זה אומר, חסכת לי את הגימטריה. מה זה התשובה הזאת? התשובה הזאת עונה על השאלה? כן, גם. מעריכה יותר, לא? מעריכה יותר? מעריכה. שאלתי אותך, מה התאריך היום? זה מה ששאלתי אותך. מה אתה ענית לי, החבר? נכון. שאלתי אותך כמה שנים עברו מה שהעולם נברא. לא, לפני זה שאל, מה יש לכם במניין לבריאת העולם? כאילו לא מאמין בזה שהם יכולים להוכיח לו שנברא העולם. והיהודי בא וסופר לו בדיוק מה קרה ואומר לו, הנה, כך הוכחה שנברא העולם. אנחנו לא סתם נצטרך לספור מסתם. זו הוכחה ברורה. שזה הזמן שממנו נברא העולם.
אבל יש כאן כן מסר מאוד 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 חשוב אחר. מה בדיוק מתואר אחרי בריאת העולם? בני אדם. בני אדם שמה? שחיו. שחיו, אבל זה לא סתם שמות, חיו הרבה יותר בני אדם, כן? פרשת תולדות עכשיו, אנחנו נראה שחיו כמה וכמה אנשים, כן? כל פרשת בראשית, זה הוליד את זה, הוליד את זה, הוליד את זה, הוליד את זה, כל אלה לא מסביר. הוא מסביר לו גם מה זה בריאת העולם בעצם, מה זה מוביל. מה זה מוביל? מה, זה לא סתם טוב בריאת עולם, טוב, יש עולם. יפה, אז מה בעצם, כשאתה שואל אותי כמה מונים לבריאת העולם, אני חייב גם להגיד לך עוד משהו. מה זה בריאת העולם? מה זה בריאת העולם, או מה בתוך העולם רלוונטי לי כשאני מדבר על ההיסטוריה. ומה רלוונטי לי כשאני מדבר על ההיסטוריה? העברת הסגולה האלוקית, תראו לו, בדיוק מה זה, אנחנו נראה את זה פה בהמשך, מדברים על זה במפורש, מאדם ועד עם ישראל של ימינו, ועד אליי בעצם אומר אחר. זאת אומרת, כשאני מדבר על מניין הזמן שהעולם קיים, לא ייתכן שאני אתעלם מ... הדרך המרכזית, אמרנו שהקדוש ברוך הוא יתגלה דרך בני אדם, דרך עם ישראל. לא יכול להיות שכשאתה מדבר איתי על הזמן של העולם, אני אתעלם מדבר אחד, ממה? מזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה בצורה ספציפית, דרך אנשים ספציפיים. זה חלק מהמהות של בריאת העולם. יש גם איזשהו מסר הפוך. אם אני אומר הפוך, אם אני אומר תודה, העולם תמיד היה קיים. מה אני בעצם אומר? הוא נהנה משמעות. עם ישראל זה הכל חרפה. כן. תראו, איזה מרחיק לך את זה. אם אני אומר שהעולם תמיד היה קיים, אתם יודעים מה? בוא נגיד אפילו משהו יותר ככה, לדבר מדברים שקרו עכשיו, כן? זה לא הדיון עכשיו, זה דיון מדהים אחר, רק בואו לסבר את האוזן. אם אני אגיד שאדם בא מהקוף, מה שאפשר גם להוכיח די מבחינה מדעית, מה זה אומר? לא, לא. מה זה אומר על עם ישראל? לא, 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 לא. לא אמרתי כלום, איך הספקת לחלוטין? כי אדם לא בא מהקוף, אף אחד לא טוען שאדם בא מהקוף. בסדר, בא מצורת חיים אחרת שהיא לא בדיוק האדם שמוכן לנו היום, לצורך העניין. כן. אז... גם מהקוף. זה הבדל, יו! זה כזה הבדל. הוא בא מהקגרו, או שהוא בא מהאב. אוקיי, אוקיי, לנו ולקוף. אז יפה, הכתרתי ואמרתי שזה לא הנושא. חבר'ה, לא נסתות את הנושא לשם. ששנייה אחת, אם אני אומר שהאדם נברא מאיזושהי בריאה בהמית שהייתה לפניכם. קוף. תראו כבר אחרי המון הזה. זה לנו ולקוף. שנייה, חבר'ה. אם זה מה שאני אגיד, אני אומר פה בעצם שני דברים ולא שמתם לב. אם אני אומר שהאדם בא מאיזושהי חיה שהייתה לפניו, דבר ראשון, ההבדל בין אדם לחיה הוא לא הבדל איכותי, הוא הבדל כמותי. אחד, זאת אומרת, אתה בסך הכל חיה שלמדה קצת במשך. הוא ההבדל בין חכמים לטיפשים. כמה מאות אלפי שנים, בדיוק. זאת אומרת, ההבדל בין חכמים לטיפשים שראינו כאן, זה ההבדל בין חיה לאדם, אם אני אומר שאדם הוא התפתחות של חיה. אחד. שתיים, אם אני אומר שהעולם הוא קדמון ושהאדם בעצם לא התחיל באיזשהו רגע אחד, אלא תמיד הוא היה פה באיזשהו כל מיני צורות אחרות. מה אני בעצם אומר? הקדוש ברוך הוא לא בא לידי ביטוי בעולם. זאת אומרת, אתה פשוט פיתוח של חיות שהיו לפניך, ואתה פתאום החלטת שהקדוש ברוך הוא מתגלה אצלך, ולכן יש לך מדרגה איכותית שלי אין. זה לא קרה. אז מה? כי לא הייתה שום הזדמנות שתגרום לך למדרגה איכותית אחרת. וכבר כאן אנחנו רואים הסתכלות מאוד מעניינת. אתה יודע מה? בוא נעזוב כרגע בצד את הדיון מתי בדיוק הפלנטה הזאת נוצרה, בסדר? ומה בדיוק המקור שהתחיל בעצם את המין האנושי. כרגע בוא נשים את זה בצד, יש לי כאן משהו הרבה יותר עקרוני להגיד לך, אני לא נשים את זה בצד כי אני מתעלם, אנחנו נדבר על זה בדיוק, אבל כדי להבין כרגע את הנקודה, אני רוצה להגיד לך משהו. הקדוש ברוך הוא, קודם כל, דבר ראשון, בטבע יש מדרגות איכותיות שהן מעל מדרגות אחרות, זאת אומרת, זה שהאבולוציה אפילו יצרה גם חיות וגם בני אדם, זה לא שעוד 3,000 שנה החיות האלה הפכו להיות סוג אחרים של בני אדם. זאת אומרת, האבולוציה טוענת שאיפשהו כן, אבל זה שהיום יש שני מינים, ושהם לא התפתחו. אני שבורה עכשיו. אוקיי. Okay. יפה. וזה דבר ראשון בעצם שחשוב לנו לדעת. והדבר השני זה שאין מצב שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, והוא לא בא בו באיזושהי צורה לידי ביטוי דרך בחירה באנשים ספציפיים. מה נפקא מינה? אז בואו נראה עכשיו בדיוק כמו שקראנו כאן. שאלת אותי כמה מונים לבריאת העולם, אני הולך לספר לך סיפור אחר. אני הולך לספר לך על עם ישראל. מתי הוא התחיל ואיפה הוא נמצא היום.
כי כשאני מדבר על ההיסטוריה, על מה אני מדבר? על עם ישראל. כי אמרנו שהגילוי הכי ברור והכי קרוב והכי מוכיח שהקדוש ברוך הוא, שהאומן מתגלה באומנות שלו, זה עם ישראל. עם ישראל זה הוכחה, לא צריך הוכחות בטבע. לכן, כשאתה מדבר איתי על הזמן שבה העולם נוצר, אני עכשיו מדבר איתך על הקשר לאלוקים, שבעצם מתבטא בבחירה בעם ישראל. הבנתם את הנקודה הזאת? זו נקודה מאוד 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 קריטית. בעם ישראל, בכלל, בתפיסה היהודית, אין שום משמעות לזמן, כשאתה לא מדבר תוך כדי על... לאדם. על בני האדם שהקדוש ברוך הוא בחר בהם. כל בני האדם יש נשמה לצורך העניין. על בני האדם שהקדוש ברוך הוא בחר בהם ודרכם הוא מתגלה. יש לי שאלה מאוד מעניינת לשאול אתכם. נסו לחשוב על זה. מה התרגום בעברית למילה היסטוריה? תרגום בעברית? לא, כי זה מילה שלא לוקחה מלועזית, אין איזה מילה. היסטורים, אבל... יש המון מילים שלוקחים מלועזית. נכון. תרגום, כן. מה זה תרגום? אתה מתכוון... מילה בעברית! כשאני רוצה להגיד היסטוריה, אם אני אמרתי... אתה אומר את זה פשוט? אני לא אומר יותר מילים בלועזית. כשאני רוצה להגיד היסטוריה, מה אני אגיד? עבר זה תיאור זמן. עבר זה עתיד, זאת אומרת, עבר זה פס, זה לא היסטורי. קורות העבר. קורות העבר זה אירועים ספציפיים, אבל תחום שלם שעוסק במה שהיה פעם. טוב, אנחנו כבר נותנים פה הגדרות. שימו לב שאתם נותנים פה הגדרות. בסדר, אבל שימו לב שאתם נותנים פה הגדרות. אתם לא נותנים פה רק, אתם נותנים פה מילה אחת שהיא המהות שלה זה היסטורי. יש מילה כזאת? תיעוד. לא. לא. מהסיבה פשוטה, למה אין מילה כזאת? תיעוד זה משהו אחר. זאת אומרת, אפשר לפרש את המילה היסטוריה. למה אין לזה הגדרה? אני מסביר, סליחה אחת אני מסביר, כן? אפשר לפרש את המילה היסטוריה בעברית. תפתחו מילון לבן שושן, היסטוריה, כתובות שמילים בעברית שמפרשות מה היא אומרת. אבל זה, אתם מבינים מה ההבדל בין פירוש לבין תרגום? תרגום זה מילה אחת שאומרת בדיוק את זה. לא, לא המציאו לזה סופה. ואת המילה הכל כך פשוטה הזאת, אין לתרגום. למה? יש כאן משהו שמאוד מאוד חשוב לדעת אותו, משהו ששמעתי פעם, והיום באמת יסודי שבדיוק אנחנו רואים אותו מכאן. בעם ישראל אין דבר כזה היסטוריה. לא מעניין אותנו היסטוריה. אתם יודעים מה כן יש? מה זה כל התורה? של דומה? התורה זה לא היסטוריה. אבל אתה קורא את כל הקורות של העם שלך. רש"י, ראשון על התורה, אתה קראת? כן. או השני? ראשון. הלמדת שלא לימד המקרא בסדר המוקדמות והמאוחרות כלום. כן, אבל אתה רוצה לראות מה קרה לך בעבר. כל הספר הזה... אל תלמד דבר אחד, אל תלמד ממנו. אלף שנים מאדם... תלמד מוסר, תלמד רעיונות, תעשה דברי תורה לשבת. דבר אחד, אל תלמד מהתורה בחיים שלך? היסטוריה. היסטוריה. מדע. את המדע שעוסק במאורעות שקרו בסדר שהם קרו, והתוכן של מה שקרה בהם. פרשת השבוע שעבר, למה אנחנו הולכים רחוק? כמה התורה מפרטת לי מה? שיחה של אליעזר, איך מצא את רבקה. בדיוק מה קרה? ואז היה יכול להיות פסוק, ויספר להם אליעזר את כל הסיפור. מילה במילה חוזרים על כל זה. הלכות שבת, לומדים מדרשה של פסוק אחד. ושיחה של אליעזר פתאום? פעמיים. עכשיו פעמיים, מילה במילה חוזרים, לא מקצרים אפילו עוד. אבל יש איזשהו רצף כרונולוגי בכל התורה שאתה לומד ממנה. רצף מאוד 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 כללי. אתה לא יכול ללמוד שום דבר מזמנים בתורה. בכללי, לא... כן? ולא יכול ללמוד, זה היה לפני זה. שוב, אם משהו בכרונולוגיה מכריח אותך להגיד את זה, כן? אני לא יכול להגיד שיצחק היה לפני אברהם. אני לא יכול. יצחק נועד באברהם. אז זה אני לא יכול, בסדר. אז אבל לא משם... אתה רואה כבר שאתה רואה מאיפה באת, מאיפה הגיעה עם ישראל. יפה. אתה רואה שהמקור של התורה גם, המשמעות של התורה היא משמעות אחרת. לא באנו ללמד אותך היסטוריה, באנו ללמד אותך משהו אחר, כן? אפילו סיפור הבריאה, אתה כבר רוצה שם בולבל לגמרי. מה השם הרב בן הראשון? אמרה גננת, את האור ואת החושך. אבל כבר בפסוק הראשון, אתה מבין שיש עוד כמה דברים לפני כן, והם אתה לא ממש יודע מתי הם נבראו. בראשית דבר האלוקי, את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב עבור, וחושך. רגע, בא את האור והחושך, אבל היה כבר חושך. חושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. איזה מים? אתה בר המים. איפה המים היו? המים היו לפני הכל? מה בדיוק קרה שם? בקיצור, אומר רש"י, כלום. אל תלמד מהתורה מה קרה לפני מה. כי התורה לא תלמד אותך. מה כן תלמד מהתורה? אלפי רעיונות אחרים, שחלקם אנחנו גם לומדים עכשיו. אבל היסטוריה זה לא
משהו ש... שחי בעם ישראל בפני עצמו. מה כן נמצא בעם ישראל? אז יש מילה אחרת, שהיא לא קרובה למילה היסטוריה, אבל בעם ישראל זאת המשמעות. זיכרון. מה זה זיכרון? כשאני מדבר על זיכרון, אני לא מדבר על משהו שקרה פעם. מה אני מדבר? על משהו חשוב. על משהו שקרה לי פעם. משהו שאני עברתי. כשאני עכשיו אומר, אני זוכר כשהייתי ילד. רגע, מה, אתה חוקר את העבר? לא, לא, לא את העבר, את עצמי. אני הנקודה כאן. אם אני זוכר משהו, אז מי, מה מרכז הנושא? אני מרכז הנושא. אבל אם אני סתם חוקר משהו שקרה, הוא לא קשור אליי, הוא קשור לעצמו. אני מנותק מהזמן. ובעם ישראל תפיסה צריכה להיות כזאת שהזמן ואני קשורים אחד לשני אך ורק אם לזמן הזה יש משמעות אלוקית. איך היא באה לידי ביטוי משמעות האלוקית? על ידי בחירה של אלוקים בעם אחד. או באדם אחד, האדם הראשון היה אחד, כן, אברהם יצחק ויעקב היו אחד, משפחה אחת. יעקב ו-12 ילדים היו משפחה אחת קטנה, כן, קצת גדולה אפילו, אבל משפחה. במצרים, כלומר היו 70 איש, זה עדיין משפחה רבתי, אבל משפחה. רק במצרים הפכו להיות עם. אז זה כבר לא משפחה, זה עם. זה כבר לא בני ישראל, הבנים של ישראל, של יעקב אבינו, זה כבר עם ישראל. העם של יעקב אבינו, של יצחק ושל אברהם. ההבדל הזה ברור, זה הבדל מאוד מאוד קריטי, כן? אין קשר לזמן שעובר בלי מה הקדוש ברוך הוא עשה תוך כדי, כן? הדברים לא עוברים סתם ככה, כן? הרב קוק כפה... כל התנ"ך, כל התנ"ך, יותר מזה, הרב קוק, בכל פעם שבכתביו הוא מזכיר את המילה היסטוריה, הוא כותב אותה בצורה מאוד מעניינת. עם האות תף. למה עם האות תף? הסתר. כדי שיצא פה מילה אחרת שבדיוק אותה אנחנו רואים מכאן. הסתריה. היסטוריה. הקדוש ברוך הוא התחבא שם איפשהו וניהל את המאורעות האלה. כן? אם היינו חיים בתקופה, אני יודע מה, הנה, אפילו בפרשות שלנו, כן? יהודה ותמר, שהיא הייתה קלתו בכלל, ופתאום... איתה כי היא התחפשה והוא לא ידע ורצו להוציא אותה להורג, בסוף לא הוציא אותה כי הוא הודע ומזה נולד פרץ שהוליד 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 את בועז. היינו חושבים שזה יהיה פשוט, כי מי בועז התחתן? עם רות המואביה, שבכלל באותה תקופה לא הייתה שמותה להתחתן עם מואביות, אבל בועז חידש את זה שמותה להתחתן עם מואביות וגם לקח את רות לאישה שהוא הגדול מן המזה 40 שנה, ויום אחרי שהם התחתנו הוא מת. ומעלה לזה שבו ביחד התאברה, ומזה יצא שיצא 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 העובד, שיצא אישה, שיצא דוד שבנו יוצא מלך המשיח. איזה סיבוכים. ובאמת המדרש זה בדיוק מה שהוא אומר. כן, בתקופה הזאת של הירידה למצרים, יוסף היה בכל. אז הוא היה עסוק בסקו ובתעניתו. וראובן, שחשב שיוסף מת, היה עסוק בסקו ובתעניתו. ויעקב, שחשב ש... יוסף מת, היה עסוק, בסקו ובתעניתו, ויהודה היה עסוק לחפש אישה, והקדוש ברוך הוא מה עשה? אומר המדרש, בורא אורו של משיח. כל הסיבוכים האלה נועדו ליצור בסופו של דבר דבר אחד. יהודה שלא הציל את יוסף, ירד מגדולתו, הגיע לאיזה איש הדולמי, פתח איתו איזשהו עסק, הבת שלו התחתנה עם הבנים שלו, אל ועונן, שניהם מתו, עם שלה הוא פחד להיות, אבל היא רצה להיות חלק משהו שלת, אז היא התחפשה והיא הייתה עם יהודה, וכל הסיבוך הזה, אך ורק כדי למה? שמשיח יצא מהסיפור הזה. אז אנחנו לא יכולים רק לתאר עכשיו היסטורית. באיזה תאריך בדיוק זה קרה, והנה מצאו שרידים באיזו חפירה ארכיאולוגית, שזה קרה פה וזה קרה שם, וזה המקום הזה, אין לזה שום משמעות, זה ודאי שזה קרה, אבל לא תהיה לזה שום משמעות אם אני לא אגיד מה הקדוש ברוך הוא ניסה לעשות בתוך בתוך הבלגן הזה שנוצר שם. זה לא סתם קרה. זה ברור ההבדל? זאת אומרת, יש הבדל מאוד גדול אם אני מתייחס לנושא. תשמע, זה קרה. בוא נראה מה קרה. בוא נהיה אובייקטיבי. פשוט נראה מה קרה. אתה יכול להיות אובייקטיבי. חוקרי ההיסטוריה היום, אגב, אני לא מאמין שהרבה מהם אובייקטיביים, כן? זה מאוד קשה להיות אובייקטיבי. אתה חייב להביא את התפיסת עולם שלך לתוך איזשהו מקום, כן? איך הגיוני שדווקא החוקרים היהודים מוצאים חפירות ארכיאולוגיות מתקופת יחזקאל, וגם מפרשים שזה
תקופת חזקיה, וגם רוצים שיש כל מיני חותמים של מלכי ישראל שחתומים על הדברים האלה, ואין אף אחד שחולק. אז יש כאלה שחולק, בדרך כלל זה גם בא עם איזושהי תפיסה אנטי-ישראלית ואנטי-ציונית, כן? זאת אומרת, גם פרשנות למדע, קשה מאוד להבין שנעשית בצורה נקייה לחלוטין. אז אפשר כן, להאמין לכולם אחר? לא. אפשר להאמין למחקרים, תלוי כמה הם מוכיחים, תלוי מי אומר אותם, תלוי אם יש לו איזשהו משהו שהוא מנסה לטפטף לך תוך כדי, אבל מפה למד משהו מאוד מאוד חשוב. כשאתה כן מנסה לתאר איזשהו משהו, מציאות טבעית כלשהי, לא ייתכן שתתעלם ממה הקדוש ברוך הוא ניסה להגיד לדרך אותה מציאות. אם אתה מסתכל בעיניים כאלה, אז כל הגילויים המדעיים מצוינים, כן? פתאום גילו את הטכנולוגיה, כן? יצא לי איזו שיחה כזאת על זה עם מישהו, כן? מה הסיפור הזה עם הסמארטפונים? שיש כזה כוח גדול שלנו בכיס, כן? להגיע לכל מקום, לדעת כל דבר, אתה רק יודע שהיה איזשהו משהו, ניסיון לאיזה משהו, לא יודע, פיגור הדברים, תוך דקה כל מדינה יודעת את זה. זה איזה כוח יש לנו. לא היה קיים פעם, כן? יונים זה יונים, דרך דור, זו תקופות מאוחרות. דברים, אנשים לא יודעים דברים. היו חיים בתוך הארבע אמות שלהם. זה לא פעם, זה חמש, שש שנים. אפילו אז, כן. אני מדבר אפילו את כל שכן, תקופות היותר קדומות, שאפילו דואר מסודר לא היה. לענייננו, התגלה כאן כוח מאוד עצום. מה אנחנו רוצים? התגלה כאן כוח מאוד עצום. אני יכול להגיד דבר אחד, שוב, אני לא מדבר עדיין מה צריך להיות היחס שלי, האם אני משתמש בזה או לא, זה לא הנושא בכלל. אבל כן צריך להיות כאן איזושהי תפיסה. קרה כאן משהו. מה הקדוש ברוך הוא מנסה להגיד לנו? קרקתה כאן מהפכה, אין ספק. הדבר הזה הוא כבר בגדר מהפכה. העולם הוא לא כמו שהיה פעם. קורית כאן מהפכה. אני יכול לשבת בצד ולתת לדברים לקרות ולעצום את העיניים. אני גם יכול לנסות לחשוב מה הקדוש ברוך הוא מנסה להגיד לי כאן. זה לא אומר מה אני צריך לעשות בעניין, אבל זה כן יגיד. מה אני יכול לחשוב? אז זה סתם אחת מהדוגמאות שככה, פעם דיברתי איזה ככה, אימשהו והייתה שיחה מאוד מאוד פוריה. ואז פתאום ככה הגענו לאיזושהי נקודה. תודה. יש נבואה שלעתיד לבוא, כתוב, מלא הארץ דע את השם כמים לים מכסים. זאת נבואה, שכל העולם ידע ויכיר בשם השם. ואתה, עם כל ההיסטוריה, ישבת וחשבת, כמים לים מכסים, אין סיכוי שהתורה תגיע לכל מקום. אין סיכוי שהשם יגיע לכל מקום. איך הוא יגיע? עד שאני אגיע לשכנים שלי, קח לי שעה, עד שאני אגיע לעיר הליד, קח לי ארבעה ימים. כל העולם. כך נצח של נצחים. ופתאום אתה רואה שפתחו בתקופה שלנו, בדיוק שעם ישראל חוזר לארץ, פתחו פתאום כלים שאכן מאפשרים גישה לכל העולם. אז כשאני ארצה להודיע משהו לכל העולם, שוב, עכשיו זה לא הסיבה שמשתמשים בדברים האלה, משתמשים בהם להרבה דברים אחרים לצערנו, אבל במהות התגלה כאן כוח שאני לא יכול להגדיר אותו ככוח שלילי. כי אין ספק שהקדוש ברוך הוא מנסה לפעול דרכו בעולם. ממילא, האחריות עליי תהיה איך אני בעצמי משתמש בדבר הזה כדי להוסיף טוב בעולם. עיין ערך, המצלמה שמונחת כאן במרכז החדר, סתם לצורך העניין, כן? זה בדיוק העניין. על זה אנחנו מדברים. יש כאן כוח, אתה יכול להתעלם ממנו, אתה יכול להשתמש בו כדי לכוון למה שאולי, אף אחד לא מתיימר להגיד, שמע, זה מה שהשם רוצה, ודאי. אבל אני יכול לשאר, אני יכול ללמוד, אני יכול לנסות להוכיח את זה במקורות, מה השם מנסה להגיד לי כאן דרך ההיסטוריה. ההבדל הזה הוא אחד ההבדלים התאומיים בינינו לבין כמעט כל תפיסה אחרת. בין תפיסה של ימים אחרים, בין התפיסה המדעית היבשה. אנחנו לא מאמינים בדת בלי שום אחיזה אלוקית, סליחה, במדע בלי שום אחיזה אלוקית כלשהי באה באמונות ובאידיאלים אלוקיים. כן? זוכר, אני רוצה להגיד בזה ונמשיך לפסקה הבאה, כשטסנו לפולין, כן, זוכרת בתיכון, זוכרת ראש הישיבה, כל מקום שהגענו, ממש זעק את הדבר הבא, כן, כל מקום שהגענו, פתאום רואים נגיד באחד מהמחנות השמדה, אז רואים שהחדר של הגזים, כן, במחשבה הוא בשיפוע כזה, ומחוץ יש תעלה כזאת, שאליה הם מוצאים את הגופות אחרי שהם מתות, ובצד יש עוד איזושהי תעלה קטנה. והוא יוצא ומסביר. אתם יודעים מה זה? זה כדי שכל בני אדם שמתים, אז יוצא לכל מיני הפרשות מהגוף. כן? אז הכל פה נמצא בצורת ירידה לתוך התעלה הזאת, שבסוף אוספת את כל בעצם ההפרשות שיצאו להם מהגוף, ואז את הדבר הזה אוספים לתוך איזשהו כלי שנמצא בסוף התעלה הזאת, וגם את הדבר הזה מוכרים אחר כך בתור דשן וזבל ודברים כאלה.
אומר, תראו מה זה הדבר הזה, פיזיקה בלי אלוקים. ואז בעצם שהבנו כבר את הרעיון הזה, כל מקום שלה וגם, תראו מה זה כימיה בלי אלוקים. כדוריות מיוחדות שנחשפות לאוויר, הופכות לגז, שהורג, אז בואו נבנה את כל המתקן באופן כזה שהם ימותו בדיוק בצורה הזאת והזאת. כימיה בלי אלוקים, ביולוגיה בלי אלוקים, פיזיקה בלי אלוקים, כן? יכולת ארגון מדהימה הייתה להם, אבל תראה לאן זה מגיע בלי... תראה לאן זה יכול להגיע בלי אלוקים, כן? לא היה אף פיזיקאי שקם ואמר, אני לא אתרום את הידע ואת הכוחות שלי, למעשה כל כך לא מוסרי. לא, מה זאת אומרת? זה כוח, זה יכול לעזור, כסף נרוויח בעניין הזה, אז יאללה. אז כל הידע בעולם, שנייה, כל הידע בעולם כביכול נרתם לטובת מעשים חיליים, כן? אז פיזיקה בלי אלוקים, כימיה בלי אלוקים, ראינו אותם ניסויים שעשו ביהודים, ניסויים רפואיים, יש להם רפואה בלי אלוקים. כשאתה לא מכוון את כל הידע והכוחות שלך למטרה מסוימת, אין להם שום משמעות בעולם. אני רק מסכם את הפסקה הזאת. כשהחבר אומר, 4,500 שנה, פירוטן, מימות אדם ושת, עד נוח, שם ועבר, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אישים אלו לפי סדר יחסם, במשך לא יפסק, כגרעין הפרי לאדם לסגולתו. אנחנו מדברים על זה בפעם הבאה, מה זה הביטוי הזה, מה זה גרעין ופרי לאדם וכסגולתו, כן, מה זה אומר? זאת אומרת, הם היו בעצם הגרעין שבו יש את כל הפוטנציאל לעם שלם שיבצר בהמשך. כמו שאתה עכשיו מסתכל על איזה גרעין של תפוח, כל העץ תפוח וכל התפוח, כל התפוחים האחרים נמצאים בפנים, כן? וכל אחד מהם היו גם בנים אחרים שלא היו קיים קליפה לגרעין, בינו פה פרשות שלנו, כן? עשיו, ישמעאל, כן? אנחנו לפי חלק מהפירושים של הריב בין יוסף לאחרים, חשבו שפשוט יוסף הוא הקליפה, כי לא האמינו שליעקב יצא רק ילדים טובים ומושלמים. לאבות שלו ולאבא שלהם, לסבא שלהם, כן? יצאו ילדים. יצא ילד אחד, לא משהו, כן? יצא ישמעאל, יצאו אחרי זה, אחרי כן גם, בני הפלגשים אשר לאברהם, נתן לאברהם מתנות, יצאו ילדים לא טובים ואת יצחק. יצא את עשיו ואת יעקב, כן? תמיד היה מישהו לא טוב, ואת הסגולה הפנימית שיצא, והוא כן המשיך את הפוטנציאל הזה לדור הבא. ולא דמו לאבותם עד כדי התחבר עניין אלוהי בהם. לכן נמנע מניין לפי האלוהים לבד. כי אלה היו יחידים, לא קיבוצים. בתקופה הזאת, לא היה קיבוץ של אנשים שחיים את הסגולה האלוקית, אלא יחידים. אברהם, יצחק, יעקב, 12 ילדים, 70 בנים, ורק אחר כך, כל עם ישראל. עד אשר הוליד יעקב בית שבטים, שכולם היו רואים לעניין האלוקי, ואז הגלתה האלוקיות בקיבוץ. ומאז נמנע מניין לפיהם. מונים אנחנו שנות הקדמונים, לפי מה שמסרנו בתורת משה עליו השלום, ויודעים לנו מה שהיה עם משה ועד היום הזה, ואם כן יש לנו מסורת ברורה להעברת הסגולה האלוקית, מבריאת העולם, מבריאת האדם, או מאז הקדוש ברוך הוא החליט להוריד בעולמו סגולה כלשהי, לימינו אנו, ואנחנו כולנו המשך של אותה סגולה, מבחינתנו זה מניין העולם. אז רגע, היה עולם לפני כן או לא היה עולם לפני כן? העולם באמת נברא לפני 5,000 שנה או שהוא בן מיליון? או מיליארד? אתם יודעים מה? פחות קריטי. אני יודע שכשהאדם הראשון נברא לפני 5,778 שנים, הסגולה האלוקית התחילה להופיע בעולם. זה מה שאני יודע. הוא כותב את זה מפורש. זה מה שקריטי. ואז נמנה המניין לפיהם. הוא מאז נמנה המניין לפיהם, כן? את המניין אנחנו בונים. הרב קוק אומר את זה בעצמו, כן? שאחרי הגילויים האבולוציוני, אין אפשרות אחרת אלא להסביר ש... ששת ימי בראשית מגלמים בתוכם מיליונים של שנים, ככה הוא כותב, כן? כן, הרגע שם זה פחות או יותר. וזה גם באמת הגיוני, זה לא כזה לא מסתדר, נכון? ראינו. כמה זה יום אחד של הקדוש ברוך הוא, ראינו את זה בראש השנה, אתה זוכר? 1,000 שנים. 1,000 שנים? אז נו, אז אם נגיד שזה 1,000 שנים. או אם נגיד שזה היה אפילו לא באמת יום 24 שעות, הרי 24 שעות המצאו רק ביום רביעי, אתם זוכרים, כן? רק ביום רביעי השמש והירח. לפני כן, מה יצר את מחזוריות הימים? לא ממש ברור, נכון? מתי נגמר יום, מתי מתחיל יום, סתם סיבוב של כדור הארץ, מי אמר שזה יום אחד. לאור השם קרה יום, ולחושך לילה. לא ברור שזה 24 שעות. מה באמת הגיל של העולם? זה לא הנושא. מה כן הנושא? איך הקדוש ברוך הוא התגלה בתוך העולם הזה שהוא ברא. אז תגיד שהוא לפני מיליון שנה, תגיד, שאתה גישה חרדית, שתאמר, לא, המבול בעצם היה מהם רותחים, והוא נשפח על כל העולם, ולכן הוא קם לתהליכי אישום הרבה יותר מהירים. אז אתה מוצא עכשיו משהו, עצם של דינוזאור, שנראית לך בת,
3 מיליארד שנים, אבל זה רק בגלל שהתבשלה בתוך מים לוהטים של מבול. והם חרדים? זה הגישה, כן, מה, הגישה של, של, אפשר להגיד באופן מאוד כזה, הגישה החרדית, כן, הגישה של, של התאברות, הרב זמיר כהן ככה מסביר. גם שיטה להתייחס, להגיד, התורה זה, התורה זה לא זזים מילימטר. ומה שקרה, אנחנו נסביר את זה בתוך הדברים. האם זה הסבר בלתי נמנע? לא. אני לא יודע מה קורה לעולם כשהוא מתבשל בתוך מים לוהטים, אף פעם לא ניסיתי. אני יכול רק לשער, כן? זאת השערה שאי אפשר לדחות אותה בקל. זאת השערה שכן, יש משהו, נכון? אם תבשל עצם, היא תראה לך, יש שם פי אלף. בסדר? האם זה לא הגיוני? אולי. בואו לא נתעסק בזה, אבל זה לא נושא. שוב, בחיים אפשר להתעסק בזה חופשי, כן? אבל מבחינת ההבנה התאומית הרצינית, זה לא ה... זה לא מה שצריך להטריד אותנו. מה כן צריך להטריד? מה הקדוש ברוך הוא עושה תוך כדי הזמן הזה? אז תודה רבה, אז עכשיו נבין שעולם חיים מיליארד שנה. הלאה, מה היה מיליארד שנה? מה השם עשה שם? מה קרה שם? כן? זה הנושאים שצריך להבין אותם בצורה עמוקה. כי אין שום יחס לעולם הזה בלי איפה עם ישראל היה, איפה הקדוש ברוך הוא היה, איפה הסגולה האלוקית שרתה באותה תקופה. ככה עם ישראל מתייחס למדרגת הזמן. עד כאן? אז כאילו זה ראשון שהוא כותב, שמעתי כאילו שהוא אומר שהבריאה היא בעצם התכווצה בעצם לימים, משהו כזה. עד שלא נהיה שם, לא יודע בדיוק מה היה, כן? אבל מסר כאן הוא מסר אחד משמעי מאוד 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 מאוד, כן? בעם ישראל, נקודת הזמן לא ברא משמעות בלי נקודת עם ישראל. תראו, אם עד עכשיו ניסינו להבין איך הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, אם יש קשר בין האלוקות לבין העולם החומרי, פתאום אנחנו מבינים משהו הפוך. נכון, עד עכשיו הכוזרי בא ושאל איך בעצם האלוקיות מתנגשת עם העולם החומרי שלנו, פתאום השאלה היא בעצם לא קיימת בכלל. אין שום קיום למציאות שלנו אם לא תדבר תוך כדי זה על, על הגילוי האלוקי בתוך המציאות. נעצור כאן היום, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.